דרך נוספת ליצור דף חדש זה פשוט לחפש דף שלא קיים. אז נכתוב נגיד ארגז חול ממש ממש אחרון. באמת מילאתי פה את הוויקי בסתם דפים מיותרים. אני כותב, נלך לדף, הוא אומר לי, הוא לא מצא אותו, הוא גם חיפש אותו, הוא לא מצא שום דבר דומה, אין דפים עם תוכן תואם, וזהו, הוא אומר, אין דף שכותרתו ארגז חול ממש ממש אחרון, אבל באפשרותכם ליצור את הדף. ליצור אותו, ממש ממש די, זה מה שהכנסתי פה כטקסט. אוקיי, אבל הוא קיים, אבל הוא לא מקושר משום מקום. בוא נקשר מארגז חול שלנו לדבר הזה. אז אני צריך לדעת בדיוק את השם המדויק, לזכור אותו או לשמור אותו. אני הולך עכשיו לארגז חול הרגיל. ואני נגיד אני עורך ואני שם קישור בדיוק לשם שנתתי, שיצרתי שם. כלומר, אני כאן צריך לעשות את הקישור בעצמי בצורה מפורשת.